גם עם עינת אייסמן. אז אני עומד פה, מאחוריי נמצא הבית של הוויקינג הנוטה, איריקה. אבל מי שיותר מעניין ממנו זה דווקא הבן שלו, לייבר, שהוא היה האירופאי הראשון שגילה את אמריקה, הגיע לווינלנד שהיום בקנדה, עוד לפני קולומבוס. אז מורדר, זה בעצם שחזור של הבית שלו. כן, לא היו לו הרבה שכנים, אבל כנראה הייתה לו ילדות טובה. אז הבית של הוויקינגים, אריק האדום והבן שלו לייבר. הנה, עשו פה פסלון קטן של לייבר איריקסון, מה שאומר שזה לייבו, הבן של איריק. הנה הוא פה עומד על הספינה, הוא הלך משקיף על צפון אמריקה.